עכשיו מתחיל הסרט שלי, הוא 11 דקות ו-40 שניות, הם יכולים ליהנות. אתה מבין שאני צריכה ללכת לעבודה ואני חייבת את הפלאפון. אני אוכל, אני מחזיר את הצלחת. אני לא זורק את האוכל על הרצפה. אני לא זורק פלאפון. אני לא זורק פלאפון. אמא צריכה את הפלאפון. אני נותן לאמא את הפלאפון. דניאל. דניאל. דניאל, האמא פה. אני עונה. אני עונה, דניאל. אני עונה. מה זה כל הבלגן הזה? איפה הסיגרות שלי? מזל. מה זה כל הבלגן הזה? תזיז את התחת שלך. מה זה כל הבלגן הזה? מה זה כל הבלגן הזה? איפה הפלאפון שלי? דניאל, איפה הפלאפון שלי? דניאל, מה זה כל הבלגן הזה? דניאל, איפה הסיגרות שלי? דניאל, איפה הפלאפון שלי? איפה הפלאפון? איפה הפלאפון? איפה הפלאפון, דניאל? איפה הפלאפון? איפה הפלאפון, דניאל? תענה לאמא, תענה לאמא, איפה הפלאפון? איפה הפלאפון, דניאל? איפה הפלאפון? קוראים לסרט דניאל, כי זה אני. קוראים לי דניאל בן יוסף, אני גר במשעול אלונים, תכונת יצחק רבין בסדרות. אני אוהב לדרוך יחף על הדשא. אני אוהב למצוא ענפים שיש בהם 23 עלים בדיוק. אני אוהב חיות. אבל חוץ מכלבים, כי הם מפחידים אותי. אני שונא שחם לי. לא. אנחנו ברחוב. מתלבשים. דניאל. אני שונא נורות פלורסנט מעבבות, כי זה עושה לי לא טוב בעיניים, זה מגעיל. אני שונא את הצבע סגול, אני שונא את הצבע חום. כולם אומרים, מוזר, ילד, לך מפה. ילד, מה אתה, תוריד את האוזניות, מפגר, סתום. ילד, הבן דוד שלי מסתובב במעגלים וחוזר על אותו משפט כל הזמן. לא, אני אוהב אותך. לא, אני אוהב אותך. דודו השכן, לא עונה כשמדברים אליו. עונה כשלא מדברים אליו. נו, נו. תמסור! וסתם צועק כל הזמן. גול! כל יום אני קם בבוקר ב8, אפילו כשאני לא רוצה, מצחצח שיניים. פה גדול. אני אוכל כל בוקר צ'יריוס עם חלב סויה, כי חלב של פרות עושה לי כאב בטן. אחרי שאכלתי, אני שם את הצלחת בכיור. ב9, אני רואה ערוץ דיסקאברי, כי אני אוהב חיות. כל יום ב-11 אני יוצא מהבית, בודק דואר בתיבה 8, אני הולך למכולת. שלום. אני הולך על הרחוב שלנו, ימינה לרחוב בר לב, שמאלה ברימון, שמאלה לרחוב עם העצים, שמאלה למכולת של איציק. במכולת של איציק אני קונה ארטיק צהוב וגומי אדום. את ארטיק אני אוכל בגן משחקים. בשעה שתיים אני חוזר הביתה.
אם אמא בבית, אני אוכל פתיתים, קציצות, עגבניות, חומוס. אם אמא לא בבית, אני מוציא מהמקרר קוסקוס, מרק, חומוס. אני מכניס למיקרו, לוחץ 1, 3, 0, כפתור אדום. בשעה 3 אני רואה חיות הפרא בערוץ 37. giving rise to the beginnings of the earth's permanent crust. People rarely see them. They stalk in silence. בשעה 8 אני אוכל קורנפלקס של צ'יריוס עם חלב סויה, כי חלב פרה עושה לי כאב בטן. אחרי שאכלתי אני שם את הצלחת בכיור. אני שותה כוס קולה והולך לישון, כי אני עייף. יום רביעי לפני שבועיים וחצי. סליחה, אין פה מעבר, סליחה. משם, הילד. אי אפשר לעבור פה, אנחנו בונים כאן. משם, משם. משם. שמה. במכולת. ילד, שמה. במכולת. בונים פה. אתה לא מבין, איפה? אני לא אוהב מקומות חדשים. אני מזיע בידיים ויש לי לחץ בחזה. זה קרה לי לפני שבועיים בסופר. כשיש לי יותר מדי בלגן, אני מתחיל לצעוק ולעשות קולות של מוזר. זה נשמע כמו רעש לבן של טלוויזיה. וזה דבר היחיד שגורם לי להירגע, כי אני כולו לא שומע שום דבר אחר.
לכי פה. לכי פה. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה משוגע? מה אתה משוגע? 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 מה אתה משוגע? מה אתה משוגע? זה סוף הסרט. שלום, שלום. שלום.